דקל בסתיו, כתבה ריקי זקן. דקל התעורר לו היום ברוח שערה. גם הרוח התעוררה והאירה את דקל. והוא נע מצד אל צד, ומה פתאום וכיצד מאירה רוח דקל אחד. וכיצד זה דווקא עכשיו החליט להגיע גם סתיו. זה סתיו שהביא את הרוח, וליד דקל בא נחליאלי לנוח. ושיר סתיו במקורו, שר נחליאלי, מנדנד את זנבו. ודקל שוכח, לרוח סולח. דקל שר עם נחליאלי שיר שמח.